שלום, אני אורן לזניק, מנהל מרכז שירות יורו מוטורס בחדרה, מורשה פז'ו וסיטרואן. היום ארצה לחלוק איתכם שני טיפים עיקריים בנוגע להכנת הרכב לחורף והתנהלות בחודשי החורף הגשומים. כמובן שנצטרך להכין את הרכב לחורף, לבדוק את מערכות הבטיחות, את הבלמים, את הצמיגים, את מערכת החימום, להכין ולוודא כי הרכב אטום לחדירות מים, והמגבים והמתזים עובדים כיאות. בחודשי החורף אנחנו נשתמש יותר במגבים ונידרש יותר למלא את מיכל המתזים. אמליץ לכם בחום להשתמש בנוזל שמשות המיועד לכך. הנוזל מכיל חומרים אשר אינם משאירים סימנים על השמשות ותורמים לניקיון. להבדיל מהוספת מים עם סבון, אשר החומר בתוכו הופך להיות סמיך ומשחתי וגורם לסתימת המתזים. בנוסף, אסב את תשומת לבכם כי במים רגילים ישנו אבן אשר סותם את המתזים. הטיפ החשוב ביותר הוא חציית שלוליות. כאשר אנחנו מתקרבים לשלולית, אנחנו צריכים לזכור שאיננו יכולים להעריך את עומקה, וכמובן, כשרכב אחר חוצה, גלי הדף עלולים לעבור את הגובה המשוער ולחדור אל מתחת לתא המנוע ולהסב נזק. והכי חשוב, נסיעה רגועה, מחושבת ובטוחה. מקווה שהועלתי לכם, ולו במעט. תודה רבה, אורן לזניק, יורו מוטורס.